אנחנו עכשיו רוצים להתחיל. אז תחרות מי-לה-סי לשנת 2023 תתחיל עכשיו. בעצם אני אלון שטרן, מאשכול גליל מערבי, אני אחראי על תחום המוזיקה. ולפני שאני אתחיל קצת להסביר איך הולכת לארח את התחרות וקצת בפן הטכני ולהציג את השופטים, אני רוצה קודם כל להזמין את אורי לספר לנו קצת מה זה אשכול גליל מערבי ואיך הגענו בכלל להתעסק בתחרות הזאת. אני מבטיח להיות קצר, כי באנו לשמוע מוזיקה. כל הכבוד. והקול שלי זה לא מוזיקה. יש לי קול נחמד, אבל אני יודע אם אני מוזיקלי. אז מי עוד, אני אורי. אני אגב סקסופוניסט בעבר. נהייתי אצל סטלה, איזה כיף לראות אותה. בקונצרטון רובי בחיפה, אז נהייתי בחיפה. בנות בקבוצת ראות במוזיקה. יש עוד משהו? ואז עם השם עברתי למפוחית. אז ככה, אני עדיין עובד בתחום המוזיקה. אני עובד באשכול רשות גליל מערבי. זה איגוד ערים. אני יכול לעשות הרצאה של שעה וחצי. אבל חבל. איגוד ערים שמשרד הפנים הקימו במרחב הגיאוגרפי, מטרה להביא שירותים חדשים, לשפר שירותים קיימים בתחומים של איכות סביבה, פסולת, תיירות, רווחה, חינוך, הכל הכל, ואנחנו בחרנו באמת להתמקד, אחד מהדברים שאנחנו גאים בהם זה המוזיקה. איך אנחנו מרימים ומחזקים את המוזיקה, את התרבות, בעיקר בקרב ילדים ונוער בגיל המערבי, גם ברמה האיכותית של איכות הנגינה, וגם ברמת המפגש. מפגש בין כל האוכלוסיות שיש פה בגיל המערבי, שזה נורא מיוחד, שבאמת באמת זה מיוחד. יהודים ונוצרים ודרוזים ומוסלמים, אנשים מקיבוץ, מהכפר, חילונים דתיים, כל זה קורה במקום אחד. וזה משהו שהוא מאוד מיוחד, זה קורה בתזמורת שיש לנו, תזמורת הנוער, זה קורה בשיעורים שאנחנו עושים, במשלחת שהייתה לגרמניה, והיא תגיע בקיץ לפה. אז בשם האשכול, אני מאוד שמח לראות אתכם פה, מאחל לכולם בהצלחה. תודה רבה לאלון. פרס לבילה, שבע שנים, מובילה את זה, תודה לדורים, חשב סבירי, כידוע. תודה להורים, תודה להורים. בסוף זה יצריך הרבה גב של ההורים, שתומכים ומשקיעים וקונים כלים ומשקיעים. זה מאוד חשוב, אז שבע הצלחה לכולם. שבע הצלחה לכולם, וערב טוב לכולם. אני רוצה להגיד כמה מילים לגבי איך התחרות הזאת הולכת להיערך וקצת לספר לכם מי הולך לשפוט בתחרות הזאת. אז אנחנו בעצם מסתכלים על התוכניה, שעוד רגע תקבלו אותה. הנה, מגיע לפה. בוא נעביר בין השורות. זאת התוכנית של הקונצרט. תודה רבה לכל מי שעוזר. חשוב שלכל אחד יהיה דף ביד, כי לא הולכים להיות דיבורים במהלך הקונצרט, בסדר? כל אחד רואה איפה המיקום שלו, רואה מי לפניו, ואתם אחראים לעלות ולהציג את להציג את היצירה שלכם, להגיד איך קוראים לכם, ולהציג את המלווה או המלווה שלכם, אם יש כזה, בסדר? זה מאוד חשוב. פחות חשוב לנו מאיפה אתם באים, וזה, יש לנו עניינים של תחרות שאנחנו לא... שאנחנו משאירים את זה נקי, אוקיי? אנחנו, כל אחד שעולה, יגיע למיקרופון, יגיד את הפסקה הקטנה הזאת שבה הוא מציג את עצמו, אנחנו נדע מי זה, נדע מה הוא מנגן, נבין איפה אנחנו בתוכניה, ובסוף יקבל את מחיאות הכפיים וירד חזרה, ומי שיש שתי יצירות יסמן לנו שיש לנו עוד יצירה, ואנחנו נחכה לשמוע גם את היצירה השנייה, ואז אנחנו נעשה את ההחלפה, בסדר? אני רוצה לספר לכם מי השופטים שלנו. אז שופטים יקרים, תודה רבה שבאתם, אנחנו כל כך מעריכים את זה שאתם כאן איתנו, והם תמורים בקהל. אני אגיד במילה, סליחה, אנחנו לקחנו פה בוויקיפדיה את הדברים, אז יכול להיות שזה לא לגמרי מדויק או מספיק מחמיא. אלכס גורביץ', אלכסנדר גורביץ', בוגר אקדמיה למוזיקה בנובוגוד, רוסיה, תואר שני, מעלייתו לארץ, מנגן תזמורות והרכבים קאמרים שונים, במסגרת עבודה באנסמבל וירטואוזי, השתתף בסיבוב הופעות עם הכנר ואומן ונקוב באירופה, בטוקיו, בסיאול, בבייג'ין, בהונג קונג, מנגן כינור שני ברביעת זמיר, כנר מוביל בתזמורת הקאמרית בחדרה, וכיום הוא כנר, זה אולי ChatGPT החליט? סתם, אני צריך. זה מה שכתוב בוויקיפדיה שלך. והיום הוא נגן כינור בתזמורת הסימפונית חיפה.
אני רוצה לספר קצת על גיא פיגר, דוקטור גיא פיגר. קודם כל, מחיקות כפיים לאלכס, שהגיע לכאן. בהבנותיו, הוא גם המורה הבכיר לכינור של אשכול גליל מערבי. הוא עוזר לנו להביא את הכינור לרמות הגבוהות ביותר שיש פה באזור. אני רוצה להגיד תודה רבה לדוקטור גיא פיגר שהגיע לכאן. זכה פעמיים ברצף בפרס הראשון בתחרות פאול בן חיים, זכה בפרס תומאס אינפלד, אני מצליח להגיד את זה, ובמלגות שונות מטעם קרן תרבות אמריקה ישראל. פיגר הוא בעל תואר בוגר במוזיקה מבוכמן מטה, מאוניברסיטת תל אביב, תואר מוסמך במוזיקולוגיה מהקולג' לאומנויות בשיקגו, בעל תואר דוקטור באוניברסיטה בניו ג'רסי. פיגר הופיע עם תזמורות רבות בישראל ומחוצה לו, וביצועיו שודרו בתחנות רדיו בישראל, באוסטריה, בארצות הברית. פיגר מרבה להופיע באירופה, באמריקה הצפונית ובישראל. תודה רבה לגיא, סליחה שהבכתי אותך. אבל הוא השופט השני שלנו. יש לנו את מנדל ברק, שהוא הכי צעיר אצלנו. מורה לפסנתר, קלרינט וסקסופון, מנצח על הרכבי נוער ומבוגרים, כולל ביג בנד, בוגר האקדמיה למוזיקה בניו ג'רסי בארצות הברית, מורה ומנצח ותיק מעל 35 שנה, בוגר תזמורת הנוער אקו, תזמורת צה"ל, סקסופון ראשון, גם שימש כסגן מנצח של זיקו גרציאני, מי שלא מכיר, זה דמות רצינית, שימש כסגנו של מנשה לב רז בתזמורת משטרת ישראל, שימש כמנהל החטיבה למוזיקה בכפר הנוער הדתי מעל 22 שנה, השתלמות לניצוח תזמורות עם, השתלם מניצוח תזמורות עם תומאס נטופיל בצ'כיה. אז תודה רבה, מחיאות כפיים שהגעת לכאן, מנדל ברק. ואחרונה, סטלה ונקרט, פסנתרנית. התחילה את לימודה ברומניה בגיל 17 ועלתה לישראל, למדה באקדמיה למוזיקה בירושלים, לימדה פסנתר במושבים וקיבוצים בחוף הכרמל ובחיפה, מ-94 ניהלה את הקונסרבטוריון רובין למוזיקה עד 2013. סטלה היום דירקטורית של הקונסרבטוריון, בוחנת ברסיטלים של בחינות בגרות ושופטת בתחרויות מוזיקה בכל הארץ. ב-2017 זכתה באות יקיר הפיקוח על החינוך המוזיקלי. מחיאות כפיים לסטלה, ותודה רבה רבה שבאת. מאוד מעריכים את כל השופטים שהגיעו לכאן. אני אהיה מין יושב ראש ועדה, אבל דעתי לא תיחשב, כי אני מכיר פה יותר מדי את הדמויות. אבל אני אעשה את הסיכומים בסוף. ושיהיה לכולנו המון המון בהצלחה. מתחילים? שמי יאיר, אני אנגן פרק ראשון מתוך סונטה של בטהובן, מספר 8. תודה. Thank you.
שלום. שומעים אותי? אוקיי. קוראים לי נוריס, אני חלילן. אני מנגן עם קינה, כאילו ברכב קאמרי או ליווי, כאילו ענא. ואני נגן את הפרק השני של, של הסונטה של פרוקופיב לחליל, ואת הפרק השני והשלישי של הסונטינה לחליל של סנקן. תודה.
שלום, אני אביתר, ואני נגן קרנבל בווינה של שומן, פרק ראשון. תודה רבה.
שלום, אני עמית, ואני עומד לנגן ארבסק של דבוסי מספר אחת. שלום לכולם, שמי אלה פורת. אני אשיר איתך לנוס של סשה ארגוב ואור זיטנר, ועוד אל מיודול של ארגור של גלוק. תודה רבה לאינה, שתלווה אותי בפסנתרים. Thank you.
Thank you.
נדב אלחיאני, אני עומד לנגן ואז אופוס 64, מספר 2, בדודי מינור של שופן. שלום, אני עומר ואני הולך לנגן רונדו של מוצרט. Thank you.
וואו, אני מסיים שתיד הדבר הזה. אנחנו לוקחים עכשיו כמה דקות הפסקה, כל אחד יסתכל בבקשה על השעון שלו, להוסיף 10 דקות ולהיות ישוב בדיוק באותו מקום עוד 10 דקות, כי יש עוד הרבה מוזיקה. עוד מעט אנחנו מתחילים את החלק השני. ואני רוצה להגיד כמה דברים קטנים לפני שאנחנו מתחילים את החלק השני, אז אני מבקש לכולם לתפוס מקומות. אני קודם כל רוצה להגיד שבסוף התחרות הזאת, שהשופטים יבחרו את שלושת המקומות הראשונים, אבל משהו חשוב לדעת, ואני מניח שכולכם כבר יודעים שהתחרות פה היא רק תירוץ, כדי לשמוע את הכישרונות הגדולים של האזור, אנחנו נהנים מכל שנייה. ופרס מאוד חשוב נוסף שתקבלו מעבר לתעודת ההשתתפות ותזכו גם בפרס כספי, זה בווידאו סופר מקצועי שוודים פה אחראי עליו ומוקלט בצורה מקצועית לחלוטין, שיהיה כרטיס ביקור שלכם לכל מקום שתצטרכו בחיים שלכם, ותאמינו לי, זה דבר מאוד מאוד חשוב. ומעבר לזה, תמונות מדהימות שאנחנו נעביר אחר כך, אחרי שיסתיים האירוע ואנחנו נסיים את העריכות והתמונות תיעלו, נעשה איזושהי תיקיית דרייב, וכולכם תוכלו לגשת לוידאוים שלכם, ערוכים ויפים ומקצועיים, ולתמונות שלכם. רציתי להגיד רק מה הפרסים שתדעו. במקום הראשון, המקום הראשון יקבל 3,000 שקל. הפרס השני הוא 1,000 שקל, והפרס השלישי הוא 500 שקל. אלה הפרסים שלנו. תודה רבה לכל מי שתמך ותרם ולאשכולות שהצטרפו לתוך המאבק הזה ולהחזיק את התחרות הזאת באוויר. אנחנו ממשיכים בתחרות עם מיכל ביידר, בהצלחה. אז היי, אני מיכל בידר ואני אנגן שתי יצירות. הראשונה זאת יצירה ישראלית מאת יחזקאל בראון בשם מראות ים, ליצירה אין סולם. והיצירה השנייה היא של צ'ייקובסקי, כל אחד, ברומנס באפה מינור. מינור. Thank you.
Thank you.
ערב טוב, שמי ירון יופה, ואני אנגן יצירה מאת אנדרה מסאז'ר, סולו קונצ'רטנטי. תלווה אותי אנה מוסטקוב. Thank you.
שלום, קוראים לי אמיר ורמוט, אני עומד לנגן פרק שלישי של סונטה מספר 17 של בטהובן.
שלום, אני עדי גבריאל, אני נגן גרנד פולונז, מאת תיאו בלד בום, ותלווה אותי ענה דייכין. Thank you.
בן משה, אני אנגן פרק שני מתוך סונטה לקלרינט של ברמס, מספר אחת. Thank you.
לי קוראים עדי בן זאב, אני אנגן פרק ראשון מתוך סונטה מספר 2 של ברמס לקלרינט. מלווה אותי, אנה דייפין. Thank you.
נראה לי ש... יש פה לא מעט אתגר לשפוט דבר כזה. אני רוצה להזמין עכשיו את השופטים להגיע למאחורי הקלעים. שם אנחנו ננסה להבין איך אנחנו בוחרים את המנצח. מצטערים מראש לכל מי שלא יבחר, כי פשוט מגיע לכולכם לזכות, וזה כזה משפט קלישאתי. אבל אני מקווה שכבר אתם מרגישים איזושהי זכייה, בעצם ההשתתפות. היה לי איזושהי יומרה לעשות את האירוע הזה, מילאסי, מחובר גם לתרבות הג'אז ולתרבות המזרח. וזה נשמע לי כמו רעיון מעולה. לצערי לא היה לו מספיק קליינטים לנושא הזה של ג'אז ומוזיקה אתנית. אבל אנחנו הולכים להשתמש בשניים מתוך הנרשמים שכן נרשמו, על מנת לשווק את המקצה הזה לתחרות בשנה הבאה. איך שאני חולם על התחרות הזאת שנה הבאה, יהיה לנו מקצה קלאסי של 5-6 קטעים, מקצה ג'אז, מקצה אתני, ואנחנו ניתן פרסים למנצחים בכל סקציה בנפרד. אז אני רוצה להזמין פה שני תלמידים מחוננים בתחומם, להביא לנו קצת זווית אחרת של מוזיקה. אני רוצה להזמין לכאן את אופרי הרוז, שינגן קטע מקורי, שקוראים לו רואו טריפ, על פסנתר. ואחר כך אני רוצה להזמין את ג'וזף אבו סמאן, לנגן לנו את אינטה אומרי של מוחמד אבדלוואב, ומולדו, על קנון, שזה כלי שעוד לא ראינו היום. שיהיה בהצלחה לשניכם, ואנחנו נהיה מאחורי הקלעים, נחזור לכאן עם תשובות.
ההחלטות נקבעו, ואנחנו עוד רגע נגיע לטקס קבלת תעודות ההשתתפות, ואחר כך טקס קבלת תעודות הזכייה. איך הם היו? אני אשמע את זה כבר בסרטון. אני, יצא לי המון המון פעמים בחיים להיות בצד הזה, ולהיות, להתחרות, להפסיד, מעט מאוד לנצח, ובעיקר להפסיד. אבל אף פעם לא הייתי בצד הזה, של זה שאומר את מי זכה ומי לא זכה. אז אני מבטיח לעשות את זה מהר, כי נסניתי שהם מושכים את זה. אבל חשוב לנו מאוד גם לתת לכם תעודת השתתפות, איזושהי מזכרת מאירוע יוצא דופן, אני מקווה, מבחינתכם. אז עוד רגע, יעלו לכאן השופטים, נקרא פה אחד אחד, ניתן תעודת השתתפות, ואז נגיד כמה מילים ונסיים. בסדר? יציאה. שתי דקות. אני רוצה להזמין את עדי בן זאב, את אור בן משה, את עדי גבריאל, את ירון ורמוט, את ירון יופה, ונעשה לפי הסדר כזה לפרוס. כל הכבוד. כל הכבוד. עדי גבריאל. אלון. עומר גרוץ. רוצים להגיד לך שהיית פשוט נפלא, ממש, ושנה הבאה, אני בטוח שאתה תזכה. נדב, אלחיאני. אלה פורט. עמית נמיר. מי את חסר שם? מה זה תעודות האלה? ישראל יאיר. נוריס פטראו. ישראל? אביתר חזן? איפה נוריס? בלגן גדול. יש מישהו שלא קיבל, אני חושב. אמיר ורמוץ, פשוט תטעינו פה בכתיבה. כן, איזה אחת. לא, יש לי, אני מביאה יותר דעת. אנחנו נספר לכם. נספר לכם, הנה, אתה אפשר כבר להביא את החלק הזה. כן, זה שלישי, שני ובסוף הראשון. רציתי את זה הפוך. בסדר. טוב, אז במקום השלישי זכתה עדי גבריאל. ובמקום השני, תודה, נוריס פטראו. אני רוצה שתצטלם איתנו עם התעודה של מקום שני. כן, אז זה ככה. אני עוד רגע מפריז על המקום הראשון. לפני זה, אני רוצה לתת לסיבילה להגיד כמה מילים לסיכום, לפני שאנחנו מסיימים את כל האירוע המדהים הזה. לפני שהיא תתחיל, אני רוצה להגיד תודה ענקית למישהי שהתחילה לעבוד על זה לפני יותר מארבע שנים. חמש שנים. ועד שנייה זו, היא לא הפסיקה. עם הרבה מאוד חזון, דחפה את כולנו לקחת את הרעיון הזה ולהפוך אותו למציאות,
גם אחרי שרוטרי התנתקו מהתוכנית הזאת, היא דחפה ביחד עם עוד שותפים אמיצים להביא את התחרות הזאת לעוד שנה, ואני חושב שבשלב זה קיבלת את התחרות הזאת כבר ברמה שהיא תמשיך גם אחרינו. אז כל הכבוד, אחרינו. אני מאוד שמחה שאתה תמשיך אותה, שאתה מדבר על השנה הבאה. אז זהו, אז מה שרציתי להגיד זה שאנחנו צריכים להודות לאלון שטרן, מנהל מוזיקלי. ולשכול רשויות גליל מערבי. הוא הרים את הכפפה וארגן את מילאסי השנה. אלון קיבל תמיכה של שלוש אשכולות, מועצות ורשויות. אשכול גליל מערבי, איפה אורי שדיבר איתנו בהתחלה, אורי פרידלנד, הוא המנהל מהמחלקת הפיתוח החברתי, החינוך, התרבות, ועידד את הרעיון. ומרב בן שמעון, היא המנהלת, המנכ"לית של אשכול גליל המערבי, ושלושתם תמכו בזה והגדילו. הם דיברו עם המנהיגים של אשכול בית הכרם ואשכול העמקים, הגליל והעמקים, והתחרות, הפרויקט הזה גדל, ועכשיו יש לו הרבה תמיכה, ואני באמת מאמינה שעכשיו אם בן אדם צעיר שיודע לעשות דברים, היום הוא עשה כל היום פעילויות פה מאוד יפה, ואני צריכה להודות להם. ואני צריכה להודות גם לדורית ריטבו. ריטבו פוטוגרפי. היא קישרה אותי לאלון ולגליל, ובזה היא אפשרה את ה... המשכיות של הפרויקט. הפרויקט קיים בשביל לתת במה לילדים שמנסים להגיע למצוינות, שמתאמצים לזה, ואנחנו צריכים נוער כזה. וכל הכבוד להם והמחיאות כפיים צריכים להיות להם. אני מודה להורים ולמנהלי קונסרבטוריום שמבינים ונותנים תמיכה לזה. אז שימשיכו להיות כאלה טובים. תודה. אני סוגר את הערב ולהכריז על המקום הראשון. אני אומר לכם תודה רבה שהייתם פה. נכון, נכון, נכון. לפני זה יש לסיבלי גם מתנה שאנחנו רוצים לתת. הפתעה על כל ההשקעה. על כל ההשקעה שעשית, 5 שנים כבר התחרות לא קיימת. יש עוד משהו שחסר? יש עוד משהו שחסר? אבל אני צריכה לתת להם גם את הפרסים. בסדר, את הפרסים ניתן אחר כך, לא נשאיר את הקהל בשביל זה. לא, עכשיו, כל הקהל. יקבלו. אנחנו נכתוב להם את השם אחר כך, בסדר? לא, הכל כתוב כבר. הכל כתוב? הכל כתוב. מעולה. במקום הראשון זכתה מיכל בידר. תודה רבה לכולם, וערב טוב.